טוב, מבחינתך אני מניחה עבר בסך הכל סוף שבוע יחסית טוב. סוף סוף אתם כמעט מכפילים את כוחכם בסקרים, משלוש לשישה מנדטים. דנה, אנחנו יותר ממכפילים את כוחנו בסקרים. אני רואה גם סקרים שמרץ בהם משבעה מנדטים, ואני מאוד אופטימית, מרץ מתחזקת, ואנחנו יכולים גם להגיע לתשעה ועשרה מנדטים. כן. וזה דרמטי, דנה. כן, אבל את יודעת, זה ממש ככה בכוח חיית. זה היה צריך להיות מערכת הבחירות שלכם. איזה מערכת, אם לא המערכת של מרץ, שבנט מתחזק באופן הזה? הייתם צריכים להיות תמונת ראי שלו. ואתם כבר לא שם, אתם לא המגניבים, אתם לא הצעירים, אתם לא הבועטים. איפה טעיתם? דנה, איפה את חיה? אני רוצה לשאול. הצעירים ממרץ, אני רק רוצה לתת לך כמה דוגמאות. בכל הבחירות באוניברסיטאות, כמעט בכל האוניברסיטאות, הצעירים ממרץ, באוניברסיטת תל אביב 26 מנדטים מקום ראשון. גם על הירוק מאוד חזקים באוניברסיטאות. לא, זה ממש לא. זה לא מדד, אל תסתכל על אוניברסיטאות. עם כל הכבוד והשוואה לעלי ירוק, בוודאי שאני סומכת, כי הצעירים ממרץ, כי יש אלפי מתנדבים צעירים, מרץ מנצחת בתיכונים. איך אני יודעת? זו עובדה שמרץ מכפילה את כוחה בסקרים. למה זה קורה, דנה? בוא נגיד למה זה קורה ולמה מרץ אינה תמונת ראי של בנט. מרץ בא מהמקום הכי נמוך שאפשר היה, ממקום של שלושה מנדטים. כשבנט מקבל מפלגה של שבעה מנדטים ואתה מכפיל את הכוח, זה לא כמו לבוא מנקודת זינוק של שלושה מנדטים, כשכולם בורחים מהשמאל. ואני נשארתי בראשות מפלגה היחידה בזירה הפוליטית הישראלית שגאה לומר, אנחנו שמאל, דן, אנחנו לא כמו מפלגת העבודה שאומרים אנחנו מפלגת מרכז. שמאל, כן, זה אבל היסטוריה. אולי הייתה טעות ללכת נגד ביבי, להגיד הקול שלכם זה קול בטוח נגד בנימין נתניהו. הרי אף אחד, גם אם הייתם מאוד רוצים, לא היה מזמין אתכם לממשלה. אני ממש רואה את זה אחרת. לא עלה בדעתנו שנתניהו יזמין אותנו לממשלה. אז בשביל מה? אבל מה? אז אני אנמק. כשאנחנו אמרנו הקול שלנו בטוח נגד ביבי, זה קראנו למפלגות המרכז להתחייב שלא לחבור לממשלת נתניהו, כדי שאפשר יהיה באמת להקים כאן גוש חוסם. מרכז פלוס שמאל פלוס ערבים יכלו להיות גוש חוסם. מה עשו במפלגות המרכז? ניסו לעשות גוש ספין וירטואלי שעשתה ציפי לבני. מרץ, תראי, דנה, את יודעת מה, אבל זה אפילו יש בזה איזה סוג של בון, אפילו לא סופרים אותך. זאת אומרת, הם ישבו שלושתם בדירה, אפילו הם לא סופרים אותך, ויותר גרוע, הם רק רוצים לתפוס ממך מרחק, כי את מקלקלת להם את הבחירות. אבל תראי מה יצא. לבני ירדה, ויחימוביץ' ירדה, ורק מרץ התחזקה. מה זה אומר? מרץ היא המפלגה היחידה שלא זגזגה, אידיאולוגית, פועלת בשקיפות, אמרה כל הזמן, אנחנו שמאל. למה זה קול בטוח אצלנו? כי זה קול שיאבק בנתניהו. בעיניי להגיד, קול בטוח נגד ביבי, לכאורה נגטיבי, זה הדבר הכי פוזיטיבי שאני מכירה. ותראי במבחן התוצאה היום, פתאום נשף המסכות הזה של המרכז, פתאום זה יורד, פתאום רואים שיש כאן שמאל, שמאל גדל. תראי, דנה, את שוכחת שהשמאל עבר טלטלה. ופתאום השמאל עכשיו מתעורר, ואנשים מצטרפים. טוב, תשמעי, יש גבול לכמה תעמולת בחירות אפשר לעשות. זה לא תעמולה? אני אומרת לך שזה תעמולה, כי אחר כך אני אשלם את המחיר, אבל אני רוצה רגע... לא, אני לא רוצה לעשות את זה. בסדר, אז זהו. אז אני רוצה רגע לשאול אותך את העניין הזה. תראי, בבחירות הקודמות, מרץ שילמה מחיר על הספין האחרון של הימים האחרונים של הבחירות, זה היה או ציפי או ביבי. ואז באמת מרץ הצטמקה והקדימה הייתה. והנה באה שלי יחימוביץ' וברגע האחרון אומרת, אני לא נכנסת לממשלה, הקול שלי בטוח נגד נתניהו, ואם אנחנו נהיה 25, אז יטילו לנו, כלומר, ומאיפה היא תיקח קולות? גם ממך? דנה, הסיטואציה כל כך לא דומה. תראי, הציבור לא עושה את אותה טעות פעמיים. הציבור לא אידיוט. הוא לא קונה יותר את הספינים האלה. וגם רואים את הנתונים, אני אומרת את זה בצער. קודם כל, אנחנו הצלחנו להשפיע על שלי יחימוביץ' להתחייב לא לשבת בממשלת נתניהו. העובדה שהתחייבה לא לשבת לא אומר שהתחייבה לקיים. את חושבת שזה יהיה, לא נראה לי שזה יהיה, אפילו הסכם עודפים לא עשתה אתכם. נכון, כי שלי יחימוביץ', את צודקת, בורחת מכל זיהוי שמאל, היא אמרה, ואני רוצה לצטט, ואני מאמינה לדרך אגב, היא מגדירה את עצמה כמפלגת מרכז, היא אמרה, להתייחס למפלגת העבודה כשמאל זה עוול היסטורי. דנה, בעיניי עוול היסטורי זה 45 שנות כיבוש. כשציפי לבני שאלו אותה אתמול בערוץ המתחרה את המפלגת שמאל, אז היא אמרה, מה פתאום? ויאיר לפיד, אני אומרת את זה בהגינות, אמר, אנחנו במרכז ולא בשמאל. בעצם נותרה רק מפלגה אחת. כן, אבל עושה אדם חשבון ואומר, הנה, אם אני בכל זאת אלך עם מה ששלי יחימוביץ' אומרת, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אם יש לזה אחיזה, אז אולי עדיף לחזק אותה, אם כבר יטילו עליה, כי אתם במילא תלכו איתה. אז זה בדיוק הפוך. מי שרוצה לחזק את מפלגת העבודה, צריך להצביע למרץ, כי מרץ תסנדל את העבודה כמו שהיא סינדלה אותה, כי אחרת, הרי גם יאיר לפיד וגם ציפי לבני בסופו של דבר יחברו למשלת נתניהו, ימצאו את הפורמולה. וכדי למנוע את העובדה הזאת שבמפלגת העבודה, למרות שיחימוביץ' התחייבה, כל בחירות הם מתחייבים,
וכל בחירות הן בתוך הממשלה, אבל כל בחירות, אולי למעט 2003 ששרון לא רצה את מצנה, כל בחירות הן מתחייבים. אנחנו יודעים שוועידת העבודה בסוף רוצה ג'ובים, אז אמנם היא התחייבה עכשיו. מה הציבור רואה? הציבור ראה את כל הספין הווירטואלי, את כל הגושים האלה. אגב, בספין הווירטואלי בין ציפי לבני ושלי יחימוביץ' ויאיר לפיד שקראו לה שקרנית, איפה את עומדת? איך את קוראת את זה? את קוראת את זה? תגידי, מה אני צריכה להכניס את הראש שלי בין מה שקרה שם? לא הוזמנו. אני חושבת שזה היית הולכת אם היו מזמינים אותך? אני רוצה לומר את הדבר הבא, אני לא שייכת למפלגות המרכז, זה המקום הכי נמוך בפוליטיקה הישראלית, זה המקום הכי חלול. אני שייכת לשמאל, ואני לא מכירה גוש מרכז בלי שמאל וערבים. לכן זה נפל להם. יש עוד הרבה סיבות, לכן זה לא הצליח להם. זה הפך להיות גוש חסום, לא גוש חוסם. לכן פתאום מרץ מזדקרת, המפלגה הכי שקופה, הכי אידיאולוגית, שמציגה תפיסת עולם כוללת, לא מזגזגת. תראי מה שקורה, דנה, אני אומרת... רק הבוחרים לא, רק לא נשאר כלום לשמאל. את טועה, את טועה. אם המקסימום אתם יכולים בתקווה להגיע לשבעה מנדטים... דנה, את טועה, ניסו לסמא את עיני השמאל, שאפשר לדבר רק על צדק חברתי בלי הסדר מדיני. אבל אם את יודעת, היא בדיוק... איך יכול להיות שברשימה שלכם, בסוף, אין אף אחד מהמחאה החברתית? זה היה צריך להיות התחנה הראשונה של כל אחד מהאנשים האלה ברוטשילד, זה היה צריך להיות אצל מפלגה שחורטת על דקלה, שוויון ודאגה לחלשים. זה לא קורה, הם הלכו למפלגת העבודה. דנה, בואי אני רוצה לומר לך כמה דברים. חלק גדול ממנהיגי המחאה שהיום מצאו את עצמם במפלגות אחרות, חיפשו גם מקום בשריון במרץ, ואני קיבלתי החלטה אסטרטגית. אני לא אוספת כוכבים מהגורן ומהיקב. יש לי רשימה, יש לי נבחרת נהדרת של אנשים עם תפיסה אידיאולוגית שלא מסתכלים כמו במחאה, ולא מוכרים את הספין הזה של שלי יחימוביץ', כמו שהיא מכרה, רק צדק חברתי. אצלנו צדק חברתי, זה גם, דנה, תאפשר לי לסיים את המשפט הזה, אצלנו צדק חברתי זה חלק ממאבק לסיום הכיבוש, להסדר מדיני לשלום. זו תפיסת עולם כוללת. כשעכשיו התמונה מתחברת, אנשים חוזרים למרץ. אוקיי, שאלה אחרונה, תגידי, יש בזה משהו די כפוי טובה לשרת את הציבור הזה של השמאל? כי הם קמים בבוקר, וחלקם לא באים להצביע, והם מחפשים מהמפלגות אווירה, ומי יותר מגניב. וכנראה שלהיות פרלמנטרים טובים, ואנשים שלא עושים קומבינות ושתיקים, זה לא מספיק, זה לא מספיק מגרה את הציבור הזה. תראי, קודם כל זה תנאי הכרחי, מרץ עם שלושה מנדטים נבחר להיות המפלגה המובילה המצטיינת בחקיקה חברתית, תראי לך מה נעשה עם 10 מנדטים. אבל את צודקת, יש בזה משהו מתסכל, אז מה, תסכול זה פרוגרמה לפעולה, מה יש את הפריבילגיה הזאת להיות מתוסכלת? אני נחושה, אני פייטרית, אני נלחמת, אני מאמינה בדרכו של השמאל, ולכן גם ננצח. זהבה גלאון, תודה רבה לך.